אחד הבעיות הקשות ביותר של יהודי, להאמין שהוא יכול להצליח גם כשהשכל אומר לו, לא תוכל, לא ילך לך. על הפנים, אתה, המצב שלך על הפנים. כלומר, להאמין שהקדוש ברוך הוא כל יכול, היפלא מהשם דבר. כלומר, אבל ברגע שאתה לא מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול, וזה משהו שאתה חייב להבין, אומר חובת הלבבות, כדי שתסמוך על הקדוש ברוך הוא, שבעזרת השם יתברך, אתה תמצא את האישה שלך, ושתקנה דירה בראשון לציון, ושיהיה לך בעזרת השם ברכה והצלחה, שתהיה מזכה הרבים, עדן השבוע, עשית זיכוי הרבים, קידוש השם מטורף. כלומר, אתה יכול להשתבח שם מולד, להפוך, לעשות דברים גדולים בעם, בעם ישראל. השאלה אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול להרים אותך למקומות האלה. יש משהו בשכל האנושי שלנו שאנחנו מוגבלים. יש לנו מחשבות קבועות שאנחנו תקועים בזה. למשל, בחורה שאין לה, אני אתן לכם דוגמה. אני לא מתכוון, חס ושלום, לפגוע באף אישה. בחורה שאימא שלה וההורים שלה גרושים. אין לה כסף. אין לה כסף, חס ושלום. שלדעתי צריך לחטוף אותה. עד רבה ועד רבה. אבל היא מקובעת בדעה שלה, לצערי הרב, בגלל מה שאמרו לה ברחוב, או שאיזה שטחן הציע לה שידוך כזה לא הכי נורמלי בעולם, שהיא לא תמצא שידוך טוב. אין לה כסף. הורים חס ושלום, הורים גרושים, מה זה אשמתה? יכולה להיות הצדיקה הגדולה ביותר. רבקה אמנו, אבא שלה היה שורש פורי ראש ולענה. לבן. אומרים שאם אברהם אבינו היה בא להכניס את הילדים שלו לתלמוד תורה, לא הם מקבלים אותו. למה? היה לו בן ישמעאל, היה לו את יצחק, כולם מכניסים אותו לתלמוד תורה, היה לו בן ישמעאל, וסבתא, אשתו של תרח, מה יכול להיות אשתו של תרח? השתבח שמו לעד. ויעקב אבינו היה לו סבא לבן, השתבח שמו לעד, אח כמו עשיו, ודוד כמו לבן, מי רוצה להתחתן איתו? אבל ברוך השם, יצא יעקב אבינו. אותה בחורה לא מאמינה שהקדוש ברוך הוא ייתן לה בחור טוב, כי אמרו לה שאנשים ברחוב, או אנשים, או שטחנים, או כל מיני דברים אחרים, אמרו לה, גברת יקרה, את ככה וככה וככה, שזה שקר גמור. שקר גמור. חס ושלום להאמין למישהו שאומר לך, שמע אחי, המצב שלך קשה, אתה לא יכול לצאת מזה. כי ברגע שאתה אומר, המצב שלך קשה, אתה לא יכול לצאת מזה, סגרת חותם פלומבה, אכלת אותה. כי אם אתה לא מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול, וזה הכי מקרים שלי, בחיים שלי אמרתי לכם, אתה חייב לשבור מוסכמויות, לשבור מוסכמויות. אם אתה רוצה לחיות מעל הטבע, אתה חייב להאמין מעל הטבע. אתה חייב להאמין שהקדוש ברוך הוא יכול להרים אותך לגבהים שאתה אפילו לא מדמיין, כי אתה לא בתמונה בכלל, מי אתה בכלל? אתה לא קשור לעסק בכלל, בורא עולם אומר לך, אני מנהל את העולם. הקדוש ברוך הוא יכול להרים אותך, אח יקר שלי. יש אנשים שלא חולמים. אתה רואה אנשים 60 שנה אברך בכולל, אף פעם לא חשב לפתוח כולל, לא חשב לעשות משהו, למה? תפתח כולל, תפתח ישיבה, תעשה משהו עצום. כי הוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא יכול להרים אותו לגבהים האלה. עכשיו, אם אתם הייתם עוברים את השלב שאני עברתי בחיים, יכול להיות שהייתם עושים יותר טוב ממני. אני רק דבר אחד, אני למדתי בחיים שלי. אני צריך לפתוח בהשם, זה הכל. והקדוש ברוך הוא עושה את שערה, את שער העניינים. אני צריך רק לפתוח בהשם. ופה אני אומר לכם, אחים יקרים שלי, ככל שתדעו שהקדוש ברוך הוא גדול, וזה אומר חובת הלבבות, הוא ענק, הוא אינסופי, הוא כוח מטורף, לרפות חולים, לזווק זיווגים, פרנסה, בריאות, ממשלה, הוא יכול להפיל ממשלות ולרסק ממשלות ולהקים ממשלות ולשנות מערכות תבל, להביא את הגאולה השלמה, השתבח שמולד ברגע אחד, באלפית שנייה, להביא גאולה שלמה לעם ישראל. כל דבר שעולה במחשבתך לעולם אל תגיד בלתי אפשרי. אין דבר בעולם שהוא בלתי אפשרי למי שמאמין ומבין את כוחו של השם יתברך. וזה אומר חובת הלבבות. אתה צריך להאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא כל יכול, שהוא גיבור, שהוא חזק, כמו שאמרה שרה אמנו, למה זה צחקה שרה בקרבה למור? האומנם אלד ואדוני תזכן אישה בתשעים, שבא מלאך ואומר לה שהיא תלד בתוך שנה, והיא צוחקת ואומר לה הקדוש, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם, למה זה צחקה שרה למור האומנם אלד ואדוני זקן? היפלא מהשם דבר. אחים יקרים ואהובים שלי, אני ראיתי בחיים שלי ניסים, ניסים גמורים. ניסים גלויים שהקדוש ברוך הוא עושה לבני אדם חולים. חולים חס ושלום במחלות קשות שהקדוש ברוך הוא מקים אותם ממיטת חול ים. מקים אותם ממיטת חול ים. לא משנה באיזה מצב אתה נמצא.